אז את אומרת בעצם ש לבנות אין בכלל, אין דבר כזה פלצט? אין להם פלצט, ולא קוראים לזה פלצט, קוראים לזה צלילי ראש. אבל לבנים כאן יש. כי הם לא מקצרות את המיתרים, הם פשוט עוברות לפוזיציה אחרת. אבל לבנים יש צלילי ראש, חוץ מפלצט. יש איזשהו משהו, לא? לא, הפלצט מהדהד בראש, אבל קוראים לזה, יש לבנים חזה, ויש להם בלטינג גם כן, המקום של צעקה, מה שהסברתי, הצרחות, צעקות, יש להם פלצט וצלילי חזה בנות, צלילי חזה, בלטינג וצלילי ראש. יש גם מתחת לצלילים הנמוכים שלנו עוד רגיסטר שקוראים לו סאבטון, שזה כאילו כזה שזה רק אוויר, שזה סאבטון. שזה גם כן ישנו בתוך הטרמינולוגיה של פיתוח קול. תודה רבה.